שלום וברכה, שלום וברכה, אנחנו במסכת קידושין, דף למד א' עמוד א', אומרת הגמרא, אנחנו בשורה החמישית, מילה אחרונה, תני תנא קמיה דרב נחמן, בזמן שאדם מצער את אביו ואת אמו, אמר הקדוש ברוך הוא, יפה עשיתי שלא דרתי ביניהם, שאלמלא דרתי ביניהם, ציערוני. כלומר, כאשר יש אדם שלא מכבד את הוריו, מצער אותם, הקדוש ברוך הוא אומר, אם הייתי שם, היו מצערים אותי, אנחנו כבר מרוויחים פה שני דברים. א', שהשכינה לא שרויה במקום שאין כיבוד הורים, וב', הביטוי פה בלשון רבים ציערוני, זאת אומרת, זה לא רק הילד שלא מכבד מצער, כל הסיטואציה המשפחתית הזאת כולה מצערת. אמר רבי יצחק, כל העובר עבירה בסתר, כאילו דוחק רגלי השכינה, רגלי שכינה שנאמר, כה אמר השם, השמיים כסאי והארץ הדום רגליים. כלומר, כביכול, מי שעובר עבירה בסתר, אומר הקדוש ברוך הוא לא נוכח פה בארץ. ובדימוי, השמיים כיסאו של הקדוש ברוך הוא והארץ רגליו, כאן מופיעות הרגליים. ואם האדם עובר עבירה בסתר, אז הוא כביכול דוחק את הרגליים כלפי מעלה. רבי יהושע בן לוי, אמר רבי יהושע בן לוי, אסור לאדם שיהלך ארבע אמות בקומה זקופה, שנאמר מלוא כל הארץ כבודו. והליכה בקומה זקופה מבטאת שוב איזה כביכול אין נוכחות לריבונו של עולם בארץ, לכבודו בארץ. רבונה ברד רב יהושע, לא מסגי ארבע אמות בגילוי הראש. אמר שכינה למעלה מראשי. כלומר, רבי יהושע בן לוי הוא אולי המקור לזה שאנחנו הולכים בחיסוי ראש, בחיפה. הוא לא היה הולך 400 בלי לחסות את ראשו, כדי לבטא יש משהו מעל לראשנו, יש שכינה מעל לראשנו. שאל בן אלמנה אחת את רבי אליעזר, אבא אומר אשכני מים ואמא אומרת אשכני מים, איזה מהם קודם? כלומר, היה אדם שהוא אביו נפטר, אמו בחיים, אבל הוא בא ושאל שאלה שהיא שאלה תיאורטית, מה קורה אם אבא אומר לי, תכבד אותי, תשקיע אותי מים, ואמא אומרת, אשכני מים, למי צריך לתת קודם? אמר לי, הנח כבוד אמך, ועשה כבוד אביך, שאתה ואמך חייבים בכבוד אביך. כלומר, רבי אליעזר לא ידע שהוא בן אלמנה, שאביו נפטר, ולכן הוא אמר לו, כיוון ששני הוריך בחיים, תיתן קודם לאבא, מפני שגם אמך מצד הזוגיות מחויבת בכבוד אביך. בא לפני רבי יהושע, אמר לו כך, גם רבי יהושע אמר לו באותו אופן. אמר לו רבי נתגרשה מהו, שאל אותו בן אלמנה, ומה קורה עם אמא גרושה, כלומר היא כבר לא חייבת בכבוד אבי? אמר לי, מבין ריסי עיניך ניכר שבן אלמנה אתה. התן להן מים בספל וקעקע להן כתרנגולים. כלומר, באותו רגע הוא עלה על זה, הוא הסתכל והוא ראה עיניים שלך, נראה שהם בכו הרבה, שעברת הרבה צרות, ניכר שאתה יתום. ולכן השאלה היא רק שאלה תיאורטית, על התיאוריה הזאת אני עונה, תשים להם את הספל באמצע ותרשרש בו, כן, שכל אחד, מי שיבוא ראשון ייקח. או בעברית הלכתית הוא אומר לו, כיוון שהתגרשו, אין שום עדיפות לאבא, לאמא, ואתה בחייב בכבוד שניהם בשווה, אבל אני יודע שזאת לא שאלה מעשית, ולכן הוא ענה בדרך הזאת. דרש אולה רבה הפיתח דבי נשיאה. דרש אולה הגדול בפתח בית הנשיא. מי דכתיב ידוך השם כל מלכי ארץ, כי שמעו אמרי פיך. מאמר פיך לא נאמר, אלא אמרי פיך. כלומר, מתי יודוך כל מלכי ארץ, כל מלכי הגויים, כשהם ישמעו אמרי פיך, לא מאמר, אלא ברבים. מה זה אומר? בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא אנוכי ולא יהיה לך, אמרו אומות העולם לכבוד עצמו הוא דורש. כששמעו שתי דיברות ראשונות, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אז אמרו הגויים, או, אלוהים כזה אנחנו מכירים. יש אצלנו בשפע, כזה שדואג לאינטרסים של עצמו ופוסל את האחרים. כיוון שאמר כבד את אביך ואת אמך, חזרו והודו למאמרות הראשונות. כיוון שהופיע הדיבר
כבד את אביך ואת אמך, אז הם הבינו שפה יש חידוש. זה ריבונו של עולם שדואג לכל תיקון העולם, לא לעצמו בלבד. רבא אמר מהכה, רבא את אותו עקרון עומד מפסוק אחר, ראש דברך אמת. כן, ולעולם כל משפט צדקך. אז מה זה אומר, אומר רבא, ראש דברך ולא סוף דברך? אלא מסוף דברך ניכר שראש דברך אמת. כלומר, מהדיבור שבהמשך, מהכיבוד הורים, ניכר שגם אנוכי ולא יהיה, זה אמת. באו מיני מרבו לה עד איכן כיבוד אב האם. עד איכן מגעת המחויבות שלנו בכיבוד הורים כלפי ההורים. אמר להם, צאו ראו מעשה עובד כוכבים אחד באשקלון ודמה בן נתין השמו. פעם אחת ביקשו חכמים פרקמטיה מסחר ב-60 ריבו שכר. והיה מפתח מונח תחת מרשותיו של אביו ולא ציירו. קיצור, באו אנשים לדמה בן נתינה, ביקשו ממנו לעשות איתו איזה מסחר, אבל המפתח של המחסן שבו הייתה הסחורה היה תחת הקר של אביו, והוא לא העיר אותו. היה מוכן להפסיד 60 ריבו שכר בשבילו לצייר את אבא שלו. אמר רבי יהודה, אמר שמואל, שאלו את רבי אליעזר, עד איכן כיבוד אב ואם? אמר להם, צאו, ראו מעשה עובד כוכבים אחד לאביו באשקלון ודמה בן נתינה שמו. ביקשו ממנו חכמים אבנים לאפוד ב-60 ריבו שכר, ורב כהנא מתנה ב-80 ריבו. כלומר, ביקשו, כן, אבנים לאפוד, שהוא היה סוחר באבנים שכאלה, יש אומרים ב-60 ריבו, יש אומרים ב-80 ריבו שכר, והיה מפתח מונח תחת מרשותיו של אביו, ולא ציערו, לא העיר אותו. לשנה אחרת נתן הקדוש ברוך הוא שכרו. מה הייתה שכרו? נולדה לו פרה אדומה בעדרו. נכנסו חכמי ישראל אצלו. רצו לקנות ממנו את הפרה האדומה, אמר להם, יודע אני בכם, שאם אני מבקש מכם כל ממון שבעולם אתם נותנים לי, אני יודע אני יכול עכשיו מחיר מופקע. אלא אין, אני מבקש מכם, אלא אותו ממון שהפסדתי בשביל כבוד אבא. אני רק מבקש את אותו מחיר של האבנים שלא יכולתי למכור לכם בפעם שעברה, מפני שאבא ישן על המפתח. ואמר רבי חנינא, ומה מי שאינו מצווה ועושה כך, מצווה ועושה על אחת כמה וכמה. כלומר, אם מי שאינו מצווה ועושה, שהרי גוי אינו מצווה בכיבוד הורים, זוכה לכזה שכר גדול, מי שמצווה ועושה, יהודי שמכבד הורים, או על אחת כמה וכמה, גם לגבי השכר, אבל מסתבר גם לגבי המחויבות. בסדר, יש פה שני חלקים בעניין הזה. צריך להעיר כבר עם ההשוואה לגוי שהמהר"ל מלמד אותנו, שבאמת רואים שהגויים הקפידו מאוד על כיבוד הורים, מפני שזו מצווה טבעית, שכלית. רואים שעשיו כיבד הורים, רואים שדמה בן נתינה היה גוי מאשקלון שכיבד הורים בצורה מופלגת. ועדיין אומר המהר"ל, אצל הגוי זה חשבון של מוסר טבעי. דמה בן נתינה, דמים, תשלום, כסף, בן נתינה. שהוא בא בעקבות הנתינה, כלומר ההורים שלך נתנו לך ועכשיו אתה מחזיר להם. אבל אצלנו זה הכיבוד הזה שייך באמת למה שלימדה אותנו הגמרא, לשכינה ששורה בין ההורים, לשלושה שותפים שבאדם, בעצם למעלות עליונות הרבה מעבר למוסר הטבעי. ממשיכה הגמרא את ההגדרה של אומה, מי שאינו מצווה ועושה כך, מצווה ועושה על אחת כמה וכמה. ואמר בכי הגדול מצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה. כלומר, עדיף שכרו של מי שמצווה גדול ממי שאינו. אמר רב יוסף, מרי שווה אמינה, אמן דהווה אמר לי הלכה כרבי יהודה, דאמר סומה פטור מן המצוות, אבידנה יום מטבה לרבנן, דאלו מפקידנה ואבידנה. אשתא דשמעית על עד רבי חנינה, זה לא רבי חייא מה שקראתי קודם, רבי חנינה, תהיתי, גדול מצווה ועושה, יותר ממי שאינו מצווה ועושה עד רבה. מאן דאמר לי דאין הלכה כרבי יהודה, אבידנה יום מטבה לרבנן. כן, רבי יוסף היה עיוור, וכמובן הקפיד במצוות. הוא אמר, לפני ששמעתי דברי רבי חנינה על גדול המצווה ועושה, אני אמרתי, מי שיאמר לי שהלכה כרבי יהודה, שאמר שעיוור פטור מן המצוות, אני אעשה יום מטבה לרבנן, סעודה חגיגית, יום טוב. למה? כי אני לא מצווה ואני עושה שכרי יותר גדול. אחרי ששמעתי דברי רבי חנינה,
שגדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה, אז הפוך, אני אעשה יום טוב למי שיאמר לי שאין הלכה כרבי יהודה ושאני חייב במצוות. קהת הרב דימי אמר פעם אחת, המשך ענייני דמה בנתינה, מספר רב דימי, פעם אחת היה לבוש סרקון של זהב, לבש דמה בנתינה, בגד מלכות, סרקון של זהב, והיה יושב בין גדולי רומי, ובאת אימו וקראתו ממנו וטיפחה לו על ראשו וירקה לו בפניו ולא החלימה. כלומר, במעמד המכובד הזה, אלוהים גדולי רומי באה אימא שלו והתחילה לקרוא לו את הבגדים ולבזות אותו, והוא לא בייש אותה. תני אבי מי ברי דרבי אבאו, מלמד אותנו אבי מי, שעוד מעט נראה שהוא עצמו היה גדול מאוד בכיבוד הורים, לימד אותנו אבי מי, בנו של רבי אבאו, יש מאחי לאביו פסיוני ותורדו מן העולם, ויש מתחינו ברי חיים ומביאו לחיי עולם הבא. רש"י מביא לנו מהירושלמי את הגרסה השלמה של המקרה הזה, כמו קודם כל מבחינת העיקרון, אתה יכול לתת לאבא שלך עולם מלואו, כן, מאכילו אוכל יקר, פסיוני, אבל לטרוד אותו מן העולם, להר לפגוע בו, ואתה יכול להתחין אותו ברחיים, לגרום לו לעשות איזה מלאכה בזויה, ולכבד אותו, להביא לך עולם הבא עד לב השמיים. כלומר, זה לא עניין טכני, זה עניין של היחס הנפשי מעבר לטכני. רש"י מביא את המקרה השלם, שורה שלישית ברש"י, דיבור המתחיל ומביאו לעולם הבא, ובגמרת ירושלמי גרס, מעשה בשניהם, היה מקרה כזה, שני מקרים כאלה, מעשה באחד שהיה מאכיל לאביו פסיוני, היה אחד שהאכיל לאביו פסיוניים, כן, יונים יקרות, פעם אחת אמר לו אביו, מאין לך כל אלה, איך יש לך את כל זה, התעניין בו, אמר לו, סבא, מה אכפת לך? תכון ואכול, כלומר לאוס ואכול, הראה לו שקשה לו. כלומר, כשהאבא במהלך הארוחה היוקרתית הזאת התעניין בילד ובמצבו הכלכלי, אז הילד אמר, מה אכפת לך? תכון ואכול. כלומר, זלזל בו, הראה לו שהוא לא רוצה באמת קשר איתו. אז זה נאמר תורדו מן העולם. והיה לו לאב זקן ושלח המלד, סליחה, ושוב מעשה באחד, שהיה תוכן ברחיים, והיה לו אב זקן ושלח המלך בשביל אביו לבוא לעבודת המלך, אמר לו בנו אבא תכון ואני אלך תחתיך לעבודת המלך שאין לה קצבה. כלומר, המקרה השני הוא מעשה באדם שהיה תוכן בריחיים והמלך רצה לקחת את אביו לעבודת המלך שכמובן אין לה קצבה ולך תדע מתי תיגאל משם. הבן אמר לאבא תכון אתה פה בריחיים, אני אלך לעבודת המלך במקומך ומביאו לחיי עולם הבא. אומרת הגמרא, מספרת על כיבוד ההורים של אבי מי, רבי אבי מי. חמישה בני סמכי, הבלי לאבי מי, חמישה בנים גדולים שכבר נסמכו להוראה, היו לו לאבי מי בחיי אביו, בחיי רבי אבאו. וכי אבי אתה רבי אבאו, קרי אבא, ראית ואזינו פתח לב ואמר, אין אין עד דמתי הטם. כלומר, הם ישבו סביב השולחן, אבי מי וחמשת ילדיו הגדולים, וכשהיו דפיקות בדלת שרבי אבאו, אביו של רבי אבי מי, הגיע, אז הוא לא הניח לאף אחד מהילדים לפתוח, הוא בעצמו רוצה לפתוח, והוא קם וכל הדרך אל הדלת אמר, כן, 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 כדי שרבי אבאו, אביו, ירגיש שהוא מתקרב, הוא לא משתהה וכו'. יום אחד אמר להשקיין מאיה, יום אחד רבי אבאו ביקש מאבי מי שישקה אותו מים, ייתן לו לשתות. עד היית אלי נמנם, עד שהוא הגיע לאבי מקוס, בינתיים רבי אבאו נרדם. גחים, קאי עלי עד היתאר. כלומר, הוא התכופף עם מקוס והמתין לידו עד שהוא יתעורר, שכדי שברגע שהוא יתעורר מיד יהיה לו קוס לשתות. אמרת הגמרא, הסתי המילתי ודרש אבי מי מזמור לאסף. כלומר, נהייתה לו סייעתא דשמיא בזכות כיבוד ההורים הזה, והוא דרש פרשנות עמוקה במזמור לאסף שבתהילים. אמר לי רב יעקב בר אבוע לאביי, כגון אנא דעה דעתינא מבי רב, אבא מדלי לי קרסה ואמא מזגה לי, היכי אבי? כלומר, שאל רבי יעקב את אביי, אני הולך ולומד תורה, בינתיים ההורים שלי מכינים לי בבית אוכל,
יוצא איזה אבסורד שהם מכבדים אותי, אבא מכין לי קורס, אמא מוזגת לי. האם אני יכול בעצם לקבל כיבוד מההורים שלי אליי? אמר לי, מאמך קביל ומאבוך לא תקבל. מאמא שלך אתה יכול לקבל את הכיבוד הזה מאביך, לא? וכיוון דבר תורה הוא חלשה דעתי, כיוון שאבא שלך בעצמו הוא בן תורה, בעצמו לומד תורה, ואם ייווצר אבסורד כזה שהוא נותן לך, אז ייראה זלזול בתורתו ובכבודו. רבי טרפון, הווה לי, האי אימא, דקול אימת דהווה טבעיה למייסק לפוריה, גחין וסליק לה. הייתה לרבי טרפון אימא, שבכל פעם שרצתה לעלות למיטתה, הוא היה מתכופף, היא הייתה מטפסת עליו ועולה. וכל אימת דאבת נחית, נחתת אילווי. כל פעם שהייתה צריכה לרדת מהמיטה, הייתה יורדת על גביו, עליו. אתה וכמשתה בחבי מדרש, היום אחד הוא סיפר בבית המדרש, הוא זכה לכיבוד הורים גדול שכזה. אמרי לי, עדיין לא הגעת לחצי כיבוד, כלום זרקה ארנקי בפניך לים ולא החלמת. אמרו לו, מה, זה בקטנה, אז עוד לא חצי כיבוד הורים. כשהיא תזרוק לך את כל הארנק שלך לים, ואתה לא תבייש אותה, אז נתחיל לדבר. כי הווה שמע כלכר אדימי, אמר רב יוסף, מחילה, רב יוסף, כי הווה שמע כלכר אדימי, אמר אי קומי קמי שכינה דעתיה. רב יוסף כאמור היה עיוור, כשהוא שמע את כל הצעדים של אמא שלו מתקרבת, אמר אני אקום לפני השכינה שמגיעה. אמר רבי יוחנן, אשרי מי שלא חמאן. אמר רבי יוחנן, המשימה של כיבוד הורים היא כל כך גדולה וכל כך אינסופית, שאשרי מי שלא היו לו הורים לכבד, כלומר היה יתום, הוא לא סתם אומר את זה, הוא מדבר על עצמו. רבי יוחנן, כי איברתו אמו מת אביו, ילדתו מת מחילה. מהתחלה, רבי יוחנן, כי איברתו אמו מת אביו, כשאימא שלו נהייתה בהיריון, אבא שלו נפטר, ילדתו מתה אמו, ולידה אמא שלו מתה, ובאמת הוא היה יתום ממש מלידה. וכן אביי, גם אביי חווה את אותה יתמות מאם ואב. שואלת הגמרא, איני האומנם, איך אתה אומר דבר כזה על אביי? ואמר אביי, אמרה לי אם, הרבה פעמים מצוטט אביי שאומר כל מיני אמרות שפר בשם אמו, אמרה לי אם כך וכך. פונה הגמרא, האם מרבין תהווי, זאת הייתה מניקתו, מגדלתו, המטפלת שלו, זאת לא הייתה אמו, אמו אכן נפטרה. רב אסי, הבלי, האי אמא זקנה. הייתה לרב אסי איזו אמא זקנה, אמרה לי בעינו תכשיטים, אמרה לה, אני רוצה שתעשי לי תכשיטים. עבד לה, הכין לה, בעינה גבר, אמרה לה, אני רוצה להתחתן, כן, אמרה שהייתה מאוד זקנה, כמו שעוד מעט נראה, אני רוצה להתחתן. מי עיין לך? מי אחפש לך? באין אגב רדה שפיר כבטח. אחר כך אמרה, לא, אני לא רוצה להתחתן סתם עם מישהו בגיליון. אני רוצה בחור צעיר יפה כמוך. אז הוא הבין שהשתבשה עליה דעתה, ושהוא לא יכול לצאת ידי חובת כל הכיבוד הזה וכו'. שווקה ועזה לארד ישראל. עזב אותה ועלה לארץ. שמע דקה אזלה, אבת רי, אחר כך הוא שמע שמועה שגם היא מגיעה בעקבותיו לארץ. אתה לקמדי רבי יוחנן, אמר לי, מה הוא לצאת מארץ לחוץ על הארץ? שאל אותו, האם מותר לי לצאת מארץ לחוץ לארץ כדי לקבל את פני אמא שלי? אמר לי, סליחה, בהתחלה הוא שאל אותו באופן פתוח, האם מותר לצאת מארץ לחוץ לארץ? אמר לי, אסור. אמר לו, לא, אי אפשר לצאת מארץ לחוץ לארץ. והקראתי עם אמר, האם מותר לצאת לכבוד, לכיבוד הורים, לקבל את פניה של אמא? אמר לי, איני יודע. כלומר, הוא לא ידע לענות לו. אתה רחקו אותה, כן, הוא המתין איזה זמן, הדר אתה, אחר כך חזר רבי יוחנן, בא, אמר לי, אסי נתרצית לצאת, המקום יחזירך לשלום. אמר לו רבי יוחנן, לרב אסי, את המשפט הבא, אסי, נתרצית לצאת, המקום יחזירך לשלום. משפט סתום, הוא לא אמר לו, מותר לך לצאת, הוא אמר לו בדיוק במילים הללו. אך אלה כמי לרבי לזר, הלך רב אסי אל רבי לזר שהיה תלמידו המובהק של רבי יוחנן, אמר לי חס ושלום דיל ממיר תחרתך,
הוא אמר, אני לא מבין האם הוא נתן לי היתר לצאת, או שהוא הקפיד עליי, על השאלה הזאת, ולכן הוא אמר את זה בדרך הזאת, האם הוא כועס עליי, האם הוא מתיר לי, מה הוא בדיוק אומר? אמר לי, מה אמר לך? הוא אמר לו, תגיד לי את המילים המדויקות. אמר לי, המקום יחזירך לשלום. אמר לו, הוא אמר לי, נתרצית לצאת, המקום יחזירך לשלום. אמר לי, ואם התעדרתך, לא הווה מברך לך. הוא אמר לו, אז קיבלת היתר לצאת בנחת. אם הוא היה מקפיד עליך, הוא היה מברך אותך. עדי אחי והחי, בין כך ובין כך, שמע לארון הדקאתי. הוא כבר התחיל לצאת לכיוונה, אולי הוא כבר יצא, כך משמע במפורשים, ואז הוא שמע שהיא נפטרה ושארונה עולה לארץ ישראל. אמר ידי לא נפקה, הוא אמר אם הייתי יודע שהיא נפטרה, לקבל פני אמא שנפטרה כבר, זה לא מצדיק לרדת, לצאת מהארץ. טוב, כמובן לא צריך לומר שזה היה מקור מאוד יסודי בכל סוגיית היתר לטייל בחוץ לארץ וכו'. אנחנו רואים פה הקפדה אפילו על לצאת בשביל לקבל את ארונה של אמא, לא הייתי יוצא בשביל זה. טוב, סוגיות ידועות וארוכות. תנו רבנן, מכבדו בחייו ומכבדו במותו. כלומר, יש כבוד, כבוד לאבא בעודו בחיים ואחרי מותו. בחייו כיצד, הנשמע בדבר אביו למקום, לא יאמר שלחוני בשביל עצמי, מהרוני בשביל עצמי, פטרוני בשביל עצמי, אלא כול הוא בשביל אבא. כלומר, אדם הולך לאיזה מקום בשליחותו של אבא, והוא רוצה להזדרז לחזור. הוא לא אומר, בוא נזדרז, אני צריך ללכת. תמיד הוא מערב את כבודו של אביו. בוא נזדרז, אני צריך למהר להגיע לאבא, אני צריך למהר להחזיר לאבא את הדברים. במותו כיצד, איך בא ידי ביטוי הכבוד שאחרי מותו, היה אומר דבר שמועה מפיו, לא יאמר כך אמר אבא, לא יצטט אחרי מותו של אבא בשם אבא סתם, אלא כך אמר אבא מרי, הרייני כפרת משכבו. כך צריך לומר, אומרת הגמרא, ואני מי לתוך 12 חודש. זה הסגנון הדיבור ב-12 חודש לפטירתו בימי האבלות. מכאן ואילך אומר זיכרונו לברכה לחיי העולם הבא. כפרת משכבו זה בשנה הראשונה, אחר כך זיכרונו לברכה לחיי העולם הבא. תנו רבנן, חכם משנה שם אביו ושם רבו. תורגמן אינו משנה לו שם אביו ולא שם רבו. פעם היו מעבירים דרשות ציבוריות, אז החכם היה מדבר, בלחש לידו שמע תורגמן שהיה מתרגם לציבור בקול גדול. אומרת הגמרא, החכם לא יכול לנקוט בשם המפורש של האבא ושל הרב, המתורגמן יכול להגיד את השמות שלהם. שואלת הגמרא, אבו אדמן, אביו של מי יכול הרב לומר ולא המתורגמן? אילי אם אבו אדמתורגמן, אדו תורגמן לאב בר חיובה הוא. אם הרב מצטט את שם אביו של המתורגמן, וכי המתורגמן לא מחויב בכבוד אביו, ודאי שהוא לא יכול להזכיר את שמו המפורש. אלא אמר רבה שם אביו של חכם ושם רבו של חכם. אלא אם החכם מזכיר את שמו של אביו ושמו של רבו, אז הוא אומר אבי או רבי, המתורגמן יכול להזכיר את שמם המפורש. כי אדמר ברבשי, כי אבד הריש בפירקה, איו אמר אבא מרי, והמורה אמר, אחי אמר רבשי. דוגמה, מר, בנו של רבשי, כשהוא ציטט את אביו, הוא אמר כך אמר אבא, המתורגמן אמר כך אמר רבשי, שמו המפורש. תנו רבנן, איזהו מורה ואיזהו כיבוד. מורה, איש עם עובב ופטירה, הוא איך זה בא ידי ביטוי, לא עומד במקומו ולא יושב במקומו ולא סותר את דברה ולא מכריעו. כלומר, זה בעיקר עמדת הנפש, היחס הנפשי, לא לשבת במקום שלו, לא לסתור את דבריו באמצע, לא להכריע אותו בוויכוח וכו'. כיבוד, מאכיל ומשקה, מלביש ומכסה, מכניס ומוציא. כיבוד זה כבר פעולות מעשיות שדואגות לצרכיו הגופניים של האבא. האבא, האמא כמובן, לבוש, כיסוי, להכניס, להוציא, ללוות אותם, לעזור להם וכו'. היא באה אלו, מי של מי? שואלת הגמרא, אבל העלות של הכיבוד, הורים לפעמים יש בזה הוצאות, מקופתו של מי היא באה? רב יהודה אמר, מי של בן? רב יהודה אמר, הבן מחויב בכיבוד הורים, הוא צריך להוציא על זה כספים משל עצמו.
רב נתן ברושעיה אמר משל אב. נתן פסא אמר, הכיבוד הוא רימה בן חייו, אבל ההוצאה הכלכלית מוטלת על האבא. עד כאן הפעם הזאת, בפעם הבאה נמשיך בסוגיה הזאת. שלום וברכה, כל טוב.